איזה תפילה, חבל על הזמן. מוסף יצא, כמעט יצא נשמתי. אחר כך הולכים לאכול בחדר אוכל. מה אני אגיד לך? אתה ברעה שאני... אמרתי לרב ישראל, פעם ראשונה בחיים שאני נתפל ראש השנה, עברתי על כל הלכות. כשהלכתי לדוד יצחוק. אמרתי לכבוד הרב, אנחנו קרוב ל-200 אנשים. ספרדים. עם הרב מרשה לי לתקוע בשופר למטה. בשביל שאנחנו לא יוצאים עד קריאת שופר שלכם, שאתם עושים עם ספר כזה ואנחנו הספרדים פתעת שחד מרות. אבל הייתי, הוא אמר לי לא. רק מה שיש פה אתם תתפללו. אמרתי כן. סיפרתי את זה לסבא. מה ככה הוא אמר? באמת. אז אמר לי מוסף, רב ישראל, אולי תשאר על ידי. סבא יש מאחורי החדר. היו 10 אנשים אחרי החדר, סבא. אמרתי, מה ההבדל? הוא אומר, תשאר, תשאר שם. ישבתי על ידו. היה אברהם נתן. ולתפילה סבא היה אומר לו, תקרא, תקרא בכל רמת התפילה שאני אשמע. אז אתה מכיר את אברהם נתן. אתה יודע איך הוא מבטא, איך הוא מדבר. וכסה הוא אומר, אתה תקרא. כל האשכנזים עומדים ככה, ואני הייתי קורא את התפילה. אמרתי, אני על מה אני אקרא, רב ישראל, בשבילכם, בשבילי, תקרא. אז כשהיו די נגיד דופקים בידיים, אותו ערכים, אמר, אז אני הייתי חוזר, הייתי אומר, רב ישראל, אמר, מה? מה? אמר טוב. באמצע תפילה אמרתי לו. ולא אף פעם לא שמעתי כלום אז מסבא על הלבי לצחוק. אמרתי רב ישראל, בתוך שופרן ערוך, עם הכללים שלמדתי, אני פוסל את החזר. הוא אומר, מה אתה אומר? כן. הבאתי לו את כל ההלכות בעל פה, אתה יודע? חזן צריך להיות ככה וככה וככה. אה, כן. כן, אמרתי רב ישראל, אנחנו לא יוצאים ידי חובה. טוב, נתן לי לשפוך את הלב. יצאנו מהתפילה. יום השני היה יותר טוב. ואז... מה קורה? מצב רוח טוב. ברוך השם. יפה מאוד. אני התחיל לגלות קצת. הוא אומר, אני יודע מי זה החזן. אבל ראיתי שהוא מתפלל כל פעם. תראה, ישראל, אני לא מבין אתכם. איך אתם יכולים להתפלל פה? שנים, שנים. איך אתם יכולים להתפלל פה? כל המתנהג זה ממש הייתם פה. הוא אמור לי, תקפיד מאוד להיות קרוב לסבא, מישהו, בראש השנה. אז אחרי יום הראשון, יורדים אחרי התפילה, עושים קידוש ואוכלים מזה עוגיה. אחרי זה עשה, אומרים. שנה טובה, שנה טובה, חברים מדברים, מעשנים. סבא יושב על מיטה, צריכים להקפיד לשמוע מה שסבא אומר אחרי המוסף. ואז אני ישבתי מיד אחרי המוסף, אמרתי שתי משהו. רגע, אז מתי? אומר שב, שב. אומר לי, בדיוק מה שיעבור על השנה. אז כבר הייתי מוזר לשמוע טוב, אפילו שלא היה נראה. הוא אומר, לפעמים עוברים על אדם ניסיונות, והמשפחה. וממש הוא תיאר לי מה שהתחיל לי בראש השנה. אני ראש השנה כל השנה. שמעתי טוב. אמר, העיקר צריך להיות חזק. כשהוא כבר דיבר פה, אבל אז כשהוא דיבר איתי כבר, בפעם הראשונה, זה היה מכל המועד פסח עד ראש השנה עבר עליי כל המדינה. כן, הסיפור של הצבא. ו...
הוא אמר, תהיה חזק, תהיה חזק. תדק אותי, ואחר כך היו עוד חברים שבאו, אז פתאום יש בו הרבה חברים, אולי מזקן. אז הוא אמר לנו, את כולכם, אני מכיר אותך, לחבר אותך. הוא אמר, אני מכיר אותך בלי זקן, שלא יהיה לך זקן. אז החבר אומר, לא יכול להיות רבי ישראל. אני אף פעם לא הייתי אצלך. רבי ישראל שחר. אני זוכר שהוא אמר את זה. ברכה זה החבר, הוא פתאום מבין מה שסבר עם איזו. הוא אומר, אתה לא היית אצלך, אבל אני מכיר אותך בלי זקן. את כל אחד מכם. הוא היה ככה בדינים. יום שני כבר היה יותר... אבל הייתה רואה על הרבי ישראל ש... הוא כבר קיבל את הכל מרבנו. וכל התפילה וכל ה... אם אז את השם שנה, מתפלל עם הקיבוץ. משהו עבר בקיבוץ, אבל הבנתי שהוא מזכה אותם. מברר את הטוב מתוך כל הבלגן. לא? מברר את הטוב מתוך כל ה... ראיתי, זה היה ברור. אבל אחר כך כשהתרנו ברומן לעשות מניין בנפרד, היה ברומן. הוא אומר, השנה אנחנו לא מתפנים בכלל, וזה היה פלא גדול. פלא גדול. לא מתפנים בכלל עם הקיבוץ. אנחנו מניין משלנו. אבל רבי ישראל, אין לנו חזן, אין לנו זה. הוא אמר, הכל יבוא. בברסלב, כשראו שרבי ישראל מתפלל עם המניין, באו ואמרו לו, אתה לא תקבל ספר תורה. זה הראש. אנחנו לא ניתן לכם ספר תורה. באומן? אחד מהוועד. איפה זה היה? באומן? אם אתה רוצה, תתפלל איתנו, אבל לא ניתן לכם ספר תורה. רבי ישראל לא אמר כלום. בלילה, האיש הזה מהוועד, ישן על מיטות, הוא נפל מהמיטה, נשבר לו הרגל. הוא הבין שקרה פה משהו, ולפני שלקחו אותו לבית חולים, הוא אמר להם בבית חולים, תסתדרו עם רבי ישראל, הוא מבקש ספר תורה, תתנו לו. הוא אמר ככה, אבל לא התייחסו, פתחו את הספר תורה, היה פסוק. היה שם זקן אחד מבין טוב, הוא הוציא לו ספר תורה אחר, והגיעו לרבי ישראל. רבי ישראל היה שוכב, שוכב על המזרח ככה, וכולם אמרו ככה מתפללים. היה אחד בא בגלל תקוע שופר, אבל הוא כל כך רזיק מעצמו. כל כך, אתה יודע, הוא חשב שהוא התוקע, הוא. אז הוא לקח את השופר, הוא חיכה שרבי ישראל יגיד לו תתחיל. אבל ראו עליו שהוא... הרימו קצת את רבי ישראל מהמיטה. תכיר זה, בחור הזה. אני מתכיר את הראש. יש לי מיטות. תסתכל עליו. אז זהו, אמר לרבי ישראל, אני יכול להתחיל. רבי ישראל אמר לו, מי אתה? מי אתה בכלל? אני חזר, תודה. לא בתשובה על המקום. נפל לו הלב. אבל אני תוקע. אתה תוקע? אתה? יותר כמעט, לא יכול אפילו לפתור את הפה. אז באו החבר אחד, אמר לו, רבי ישראל, כן, אמרתם שהוא יהיה תוקע. אז זה, הוא יהיה תוקע? והבן אדם אומר, אני לא, אני מוכן, לא בגלל, היה בוכה כבר. אם אתם לא רוצים, אני לא יהיה תוקע ולא זה.
יש לי מה...